מה, כי תמות בסוף? תמות גם ככה. לא, לא, עזבי, זה לא נשמע רע. יש דברים יותר רע, שאתה קם בבוקר לעבוד ואתה לא יודע למה. הוא לפחות, תפים שהוא לא יודע למה, אז הוא רוצה שם לשים לדרוס אותו, אבל הוא לפחות כל בוקר קם לעבוד, זה עוד יותר חמור, זה עוד יותר נשמע רע. אתה מתאמץ בשביל זה, אתה מתאמץ כדי לא, כאילו זה עוד יותר רע. לא, אני מדבר, לא דיברתי על זה, אני מדבר על משהו אחר. יש מצב, יש שני סוגים של רע. יש מלא אנשים דאוויניסטיים שאומרים, אנחנו יודעים מה זה רע, אני סבלתי, מכירים כל זה, אני סבלתי, אתה לא יודע כמה סבלתי, סבלתי, כן? יש שני סוגים של רע. יש רע עם סיבה, ויש רע... שזו. יש רע עם סיבה, אני עכשיו מסביר להם על שני סוגים של רע. אבל אתה הטוב שבסיפור. אז זה עובד ככה, יש שני סוגים של רע. אתה טוב והרע. כן. אני גם הטוב וגם רע. בסדר, עכשיו. עכשיו, יש, לא יכול לעבור לשם משהו בעבר. עכשיו, יש שני סוגים של רע. יש רע שהוא עם סיבה, ויש רע שהוא בלי סיבה. שהוא הכי רע, ומעליו יש טוב מוחלט. עכשיו אני אסביר לכם את העניין. כל הרע שקורה לאדם בחיים, זה רע עם סיבה. כל הרע. כל מישהו, למה רע לך? כי משהו. למה רע לך? כי אין לי את זה. למה רע לך? כי אני רוצה את זה ולא את זה. היה לי ממש ממש, בן אדם אומר, היה לי ממש רע, הייתי בדיכאון, אבל למה? כי לא הלכה את מה שרצית. כאילו, רצית את זה, לא רצית את זה, אז היה לך רע. כל רע זה מכך שאתה רוצה משהו, לא רוצה משהו אחר, אז רע לך. אוקיי, זה נקרא רע עם סיבה, יש סיבה למה רע לך. נקרא רצוי, לא מצוי. כן, אבל זה לא רע באמת. רע, בסדר, רע לך. אוקיי, רק כלום. מקס, אתה אומר, טוב, אולי יהיה לי. לפחות אני אדמיין שיש לי טעור, אז זה כאילו יש לי. יש רע אחר שהוא הרבה יותר רציני. יש רע שבו אתה לא רוצה שום דבר. אתה לא רוצה שום דבר. כאילו, זה מוח שנגיד אלוהים בא לך, אומר לך, מה אתה רוצה? את אומר לך, נגיד שרע לך. ואז אלוהים, אלוהים, מה אתה אומר? כל מה שאתה רוצה איתך, אתה אומר, אתה לא יכול לעזור לי. זה מצב רציני. אז למה רע? למה רע? זה לא רע. אם אין לך רצון, זה מעולה. לא, כי אין לך שום דבר שאתה רוצה אותו. כל דבר שיש, אתה לא רוצה אותו. אתה מגיע לך... אז אם אתה לא רוצה, זה גם אין גרוע. אתה כל כך לא... אתה לא רוצה... אתה מגיע למצב שאפילו... אתה מגיע למצב... אתה יודע למה רע לך? זה לא שאתה קיים. כאילו, נגיד לדוגמה, אדם רע לו, נגיד שכואב לו. בסדר, אז אם הוא נרדם, אז לא כואב לו, אז לא רע לו, אוקיי? נגיד שהוא... נגיד אדם ממש רע לו, ואז הוא חולם חלום, אז הוא בורח לאיזה עולם אחר, ואז לא רע לו. אבל אם אדם מגיע למצב שרע לו מזה שהוא קיים, בעצם יש מוקם בסיבה מספיק טובה של חברה, לסבול, אז גם כשאתה חולם חלום רע לך, כי אתה תמיד קיים, אתה תמיד זוכר שאתה קיים. אז אתה לא יכול לברוח, אין לך לאיפה לברוח. כל זמן שאתה מודע לקיומך, אתה סובל. כאילו, בלי סיבה, אתה לא צריך עוד סיבה למה לסבול, אתה קם בסיבה מספיק טובה לסבול. אתה סובל בעצם שאתה קיים. וזה נקרא, לא, אני לא רוצה עכשיו להגדיר, אולי אני טועה, אבל זה נקרא סוג של סבל טהור. למה? כאילו, כי אתה סובל מעצם השורש של הסבל. זה השורש של הסבל. הסבל בשורשו... כן, זה הסיבה האמיתית שאתה סובל. למה בן אדם סובל? כי הוא קיים. זה הסבל של הנפרדות. כן. אבל אני אסביר לך מה הכוונה. תסתכלי. למה בן אדם סובל? נגיד בן אדם מתעללים בו, הוא סובל. אבל למה באמת, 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 באמת הוא סובל? כי הוא קיים כישות נפרדת. זה הסיבה שהוא סובל. עכשיו, כל הזמן שבן אדם חושב שהוא סובל בגלל זה, בגלל זה, אז הוא בדימון שלו אומר, אבל אם יהיה לי אחרת, אני לא אסבול, אסבול פחות. אבל ברגע שהוא מבין למה הוא סובל, אז כל הזמן הוא רואה את הסיבה שהוא סובל. הוא כאילו מבין למה הוא סובל. הוא סובל מעצם זה שהוא קיים. כן, אבל הכי... איזה שהוא טועה, אבל הוא סובל מעצם זה שהוא לא מבין את המציאות כמו שהיא. בסדר, נכון, הוא היה מבין, אז הוא היה מבין שזה אחד. זה הסיבה למה הוא חושב שהוא קיים כנפרד. בסדר, אבל הוא לא מבין שהוא קיים, הוא לא מבין את המציאות, ואז הוא לא מבין שזה אחד, ואז הוא חושב שהוא נפרד, ואז הוא סובל. אבל זה הסבל הכי גדול, שאתה כאילו סובל מכל דבר. כי שום דבר בעולם אין בו שלמות. אם אתה מבין את זה, אז אתה סובל תמיד. אוקיי? ואז אם אתה ממשיך להתעמק, אז אתה מקבל את הפוש האחרון, מבין את המציאות, ואז אתה מבין שהכל שלמות, ואז אתה חווה שהכל טוב. אתה כאילו רואה בחוסר, אתה מגיע למצב שכל דבר בעיניך הוא חוסר שלמות,
כל דבר, ואז זה מתהפך לך שבכל דבר אתה רואה את השלמות, ואז תמיד טוב לך. מבין. בעיקרון, כל דבר הוא חוסר שלמות, כי שום ישות היא לא אינסופית. השולחן הוא לא שאר הדברים. היום זה לא הלילה, הלילה זה לא היום, החורף זה לא הקיץ. אבל בסוף אתה, אם אתה ממש, עכשיו, ולמה אתה לא רואה את האחדות? כי אתה אומר, טוב, שבקיץ אני רוצה את החורף, בחורף אני רוצה את הקיץ. כן. אבל כשלא תרצה לא את החורף ולא את הקיץ, אז תקבל את מה שיש מאחוריהם. בן אדם לא מקבל את מה שיש, את האלוהים, את השלמות של המציאות, כי הוא לא רוצה אותה. הוא רוצה להחליף בתי כלא. הוא אומר, אני בחורף, תן לי את הקיץ. כן. תן לי במקום עם זוגיות, תן לי בלי זוגיות. בלי זוגיות, תן לי עם זוגיות. הוא רק אומר, מחליף בתי כלא. אבל הוא לא קולט, כאילו. הוא רוצה רק להחליף את הבעות של עצמו. הוא רוצה להחליף, תן לו מכה ביד, או תן לי מכה בראש. תן לי מכה בראש, וגם ברגל. רק מחליף את המכות. בואו שימאס לו לחטוף מכות, אומר, לא רוצה שום מכה, אז הוא יקלוט את מה שיש מחוץ לכל הדברים, שזה השלמות. ואז הוא יחווה את הכל. אתם מבינים עכשיו? בואו נחזור לענייננו אנו. רגע, עד כן. שלא מגיעים לסבל הנקי הזה, את לא אמורה להגיע אליו, זה עניין של הבנות. אני נותן לך את המעקף, אני כבר נותן לך את העקף. ודרך אגב, גם אם תגיע אליו, זה לא אומר שאת אמורה להיות שם שנה. את יכולה להיות שם גם שלוש דקות, ותיק טק להתקדם קדימה, כי את כבר יודעת את הפתרון. את הבנת? הייתה שאלה לי לך לגבי זה. אני נגיד, לקח לי זמן עד שעברתי משלב לשלב. זה לא ברור מאליו, עד שהבנתי שאני סובל כי אני רוצה. כי אני מפחד כי אני רוצה. ואני רוצה כי ככה, וזה כי אני קיים. אבל כאילו, גם הסבל שלך, הוא לא היה סבל, בוא נניח, כל הזמן בסבל, היה גם טוב בסבל שלך. עד שזה הגיע למצב של התמיד. אתה לא יכולת למצב מלא את האחדות. עד שזה הגיע למצב של התמיד, ואז לא היה איפה לברוח, ואז לא היה מה להפסיד, ואז אין לך מה להפסיד, אתה אומר, טוב, בוא נברר מה האמת, כי אין לך פה מה להפסיד, כי אתה אומר, הכל גרוע, אז בוא נבדוק מה האמת, כי לפחות נדע, כי לפחות נבין, כאילו, מה לחפש יותר. טוב כבר לא יהיה. אז בוא נבדוק מה קורה כאן. ואז אתה מגלה שהכל בסדר. זה מה שאז הסברתי לך לגבי העניין הזה, שיש נקודות, זה לא חייב להיות בום כזה של הכל. זאת אומרת, אני הרגשתי נקודה כזאת לדוגמה באחד התהליכים, שאמר לך שהרגשתי לרגע זה היה לי, הרגשתי שכאילו כל העולם פתאום נופל ממני. פתאום נשארתי, שאמרתי פתאום לעצמי לא יודע, ובאמת הרגשתי את זה. הרגשתי שהקרקע נשמטת ממני לרגע. חשבתי שאני לא יודע, אני לא יודע. נרחף בחלל. הבאתי את עצמי לגמרי, ואחרי 10 שניות זה חזר לי. באתי עם איזו תובנה, ואז זה יצא לי כזה. אבל זה המקום הזה, מקום מאוד מפחיד, לא ספק. מפחיד כי הוא לא מוכר לך. כי לא מוכר. לא צריך לפחד מהלא מוכר. אתה לא מפחד מהלא מוכר. אני בשאיפה, זה לא... אז בסדר, אז אתה רואה, זה לא כל כך... כולם בשאיפה, זה לא כל כך זה. לא אמרתי שהגענו לשלמות עדיין. אם אתה מבין את המציאות כמו שאתה... כן, אנחנו כולם מסכימים שלא צריך. אף אחד לא אמר, צריך לפחד בלא מוכר, אבל... אם אתה מגיע באמת לחוות את המציאות כאחד במלואו, אתה לא צריך לפחד מכלום. עכשיו בוא נעשה הפוך. למה צריך לפחד בלא מוכר? אתה צריך לעשות הפוך, נכון? נכון. כי החיים האלה הם לא מוכרים. מוכר לך? אתה יודע למה אתה חי? אתה יודע מה הסיבה? אתה לא יודע. אם אתה לא מפחד בלא מוכר, אז אוכלים אותך זאבים. אם בן אדם, דרך אגב, תמיד נגיד בעלי חיים, כשהם קטנים הם לא מפחדים מהלא מוכר. הם עושים ניסויים, נגיד ציפור, נגיד עורבים קטנים. נגיד תביא להם מלא דברים לאכול, הם ינסו לאכול, אבל בגיל גדול, אם תביא להם משהו, הם כבר לא יבדקו אם הוא אכיל או לא אכיל. כי הם אומרים, לא, פעם בדקנו, זה לא מוכר, כאילו זה לא מוכר לנו, אוקיי? עכשיו נגיד שבן אדם הולך ביער, אם הוא לא מפחד מהלא מוכר, יטרפו אותו זאבים. נכון, אתה צריך לפחד מה לא מוכר. עד שאתה לא בטוח שזה טוב, מה אתה כל כך רץ לזה? יש צד לכל זה. והעולם הזה הוא מאוד לא מוכר. ולפעמים אתה מפחד מהעוד יותר לא מוכר. אבל בתוכך אתה עוד יותר סובל, כי אתה רוצה לדעת את זה, כן, זה פנימיות כזאת. אוקיי, בכל מקרה, מה הבנו כאן? מה רבי נחמן אמר? אמר... כשבא אדם נכלל כעס, לא יפעל בכעסו שום אכזריות. כן, הבנו, הדבר שהכי קרוב
לשעשוע העולם הבא, זה חוויה, זה כשממש רע לך, ואתה טוב, ואתה נהנה מזה. אני מדגיש את המילה נהנה, כי כולם אומרים, לא אכפת לך, אתה מכיל את זה, כל שאר הסיסמאות. אני אומר לך, רוצה את זה. כי יש מישהו הרי שרוצה, הרי בכל המציאות הזה יש הרי מישהו שרוצה שיהיה לך רע. שכל מה שהוא רוצה זה שיהיה לך רע מהמציאות. אתה רוצה אחרת, אתה עושה אחרת. ולחוות את זה דרך נקודת המבט של המציאות, זה נקרא חוויית האלוהים. שאתה באמת חווה שזה הכל התגלמות רצונך. הבנו? ועל ידי זה, כן, תמשיך. ועל ידי זה נעשה עטרה על האנשים. כן, תמשיך, תמשיך. הבורחים מכבוד ושררה ועושים עצמם כשיריים, וכשמתעטרים בעטרה של רחמנות בבחינות המאתרני... המאתרה היא חסד ורחמים. חסד ורחמים. אזי מקבל? אזי מקבל את הכבוד והשררה בעל כרוכם, וזה בחינות עטרת צבי נשאר עמו. שם. למי שמשים עצמו כשיריים. כי זה שהצדיק בורח מהשררה... רגע, רגע, תמתין, תמתין. אתה קובעת את הכל? היית צריך לעצור אחרי משפט. מה אתה כבר רצה להפסקה הבאה? תסתכלו מה אמר. אמר, ועל ידי זה... אמר, ועל ידי זה נעשה עטרה לענבים. הבורחים מהכבוד ומשררה ועושים עצמם כשיריים. זה גם כן, זה קונספט הפוך למה שקורה בעולם. אוקיי, זה קונספט הפוך. כי בעולם, כל המהות של העולם זה לרדוף אחר הכבוד. מה זה נקרא כבוד? למילוי רצונך. כל המהות של העולם זה שהאדם רודף אחרי מילוי רצונו. וכל המהות, מה אתה עושה 24 שנה? מנסה למלא את רצונך. נקרא לרדוף אחר כבוד, אחר מילוי רצונך. אבל זה בעייתי, זה לא... זה מה שאנחנו מדברים שזה בעייתי. ברור, אני אצל מה שהוא אומר. זה בדיוק מה שהוא אומר. הוא אומר, אבל על ידי זה, אם אתה זוכה לשכל הזה של הפרת הכעס ברחמים, אז נעשה התרה לענבים. אז אתה מקבל כתר, מה זה נקרא התרה לענבים? התרה, הכוונה כתר לענבים. מישהו שיש לו ענבה, הוא מקבל את הכתר. תבינו, זה הכל הפוך כאן. כל החוקיות היא הפוכה. עכשיו, הבורחים מכבוד ושררה ועושים עצמם כשיריים. בן אדם בורח, אומר, לא רוצה שיקרה את מה שאני רוצה, לא רוצה שיקרה מה שאני רוצה, אין לי רצון, לא יודע, לא יודע, לא מבין, כאילו, כמובן צריך להיות אמיתי. וכשנתטרין באתרה של רחמנות, בבחינות המטרח יחסת ורחמים, זאת אומרת, כשבן אדם קורא לו דבר רע, והוא מצליח להביא את עצמו, שהשאלה תמיד זה איך להצליח להביא את עצמו, אבל... רגע שהוא מצליח להביא את עצמו למצב שכשקורה לו דבר רע אז הוא הופך את עצמו לשיריים, אומר אני אפס, אין לי שום רצון, אני לא רוצה שום דבר, אם הוא באמת חווה את זה. מה הפירוש של שיריים? שיריים הכוונה שעריות. שיריים, פסולת, אני פסולת, מי אני? סתם פסולת בין גלקטית, אני כלום, אני חוצה, אין לי שום משמעות, זה. אוקיי, אם הוא מצליח באמת לחוות את זה, אז מקבלים את הכבוד והשררה בעל כורחם. אתה קולט את הקטע, בעל כוחך קורה את מה שאתה רוצה. אתה בעל כוחך הופך להיות אלוהים. אתה ממש לא רוצה את זה, אבל בעל כוחם אתה עכשיו תהפוך להיות אלוהים. מקבלים את הכבוד והשררה בעל כוחם. כמו שמישהו רודפים אחריו וממליכים אותו להיות מלך. והוא לא רוצה, אבל אתה מכריחים אותך להיות מלך. כאילו, מה זה נקרא בעל כוחם? הכוונה שאתה לא צריך להתאמץ. לחוות שזה רצונך. זה כאילו ויתור, ויתור על הכל. כאילו ויתור על הרצונות. עכשיו אתה תסביר לה. אם ויתרת... רק תוסיף את המילה באמת תמיד. טוב, כי מילה באמת היא מאוד חשובה. אם ויתרת באמת, שאת כל כולך ויתרת באמת ולא כאילו, שבאמת כל כולך מתהווה בויתור הזה, על הכל, אז אתה בעצם... גם בלי שתתכוון תקבל את ה... גם אם ממש תרצה שיקרה נגד רצונך, אתה לא יכול. נדפקת, זה מה שאמרתי לך בהתחלה. אתה נדפקת, לא יכול לסבול יותר. כל מה שאתה קורא זה רצונך. אתה לא באמת מוותר. עד רבה, אתה רוצה, אתה אומר, אני רוצה את כל הקופה. ואם תרצה את כל הקופה, אז תקבל אותה. מה זה נקרא לקבל את כל הקופה? לקבל את כל הקופה שתמיד יהיה כרצונך. מה זה נקרא לוותר? איך אפשר לוותר? לוותר פירושו לא לרצות, איך אפשר לוותר? למה שאני אוותר? ההבנה תגרום לך לוותר.
אתה יכול לוותר בלי לוותר? אתה יכול לדוגמה להגיד בתודעה שלך לשנות, אתה אומר אני ויתרתי לדוגמה, יש אתה לא יכול לוותר, כי עיקרון, רק זה, הכל אמור לקרות מעצמו. או שהבנת, ואז הוויתור קורה מעצמו, ואז אתה אלוהים, או שאתה זה. לא, אני... אתה יכול לנסות לוותר. כן, אבל זה בעיה. לנסות לוותר, שנייה, לנסות לוותר, יביא אותך להתבוננות הפנימית, למה אתה לא מוותר. אם בן אדם מחליט, מעכשיו, כל מה שקורה לי רע, אני רוצה לאהוב את זה. מציב את זה כאתגר, מה שזה יגרום לו, זה שהאתגר הזה, יהיה קונפליקט שיעזור לו להתבונן לתוכו, למה הוא לא באמת רוצה את המציאות, ואז בסוף, הוא יבין את הכל, ואז בסוף הוא יראה שהכל זה בכלל כרצונו. לא, אני מדבר דוגמה, סתם דוגמה. בן אדם, יש לו עוד. סתם דוגמה. הוא מפחד שהוא... טוב, אני חייב עוד לחדד. לוותר זה לא לוותר כמו שהיא רמתך. אתה אמור לוותר, אבל ברמה שאתה כל כך מוותר, עד שאתה רוצה את זה. זה לא, זה לא שלא אכפת לך, לא, אתה רוצה את זה. לא, זה התהליך שאחרי, שאתה רוצה את זה. מה, אתה רוצה לוותר? לא, אתה צריך להגיע לכזאת רמת ויתור גדולה, שזה כאילו ההפך של הויתור, כאילו ההפך של הדחייה. כאילו זה לא רק לוותר, זה לא אכפת לי, אני רוצה את זה. אתה רוצה לוותר? לא, אתה רוצה את הדבר. אתה רוצה את הדבר. שאתה כאילו לא צריך לוותר, אתה לא צריך לוותר. הויתור זה שאתה אומר זה טוב, זה רע, אתה צריך לוותר, אבל כשאתה רוצה את זה, אתה לא צריך לוותר. תגיע למצב שאתה לא צריך לוותר. וזה את אחרי הרע. נגיד שכשקורה לך משהו ממש רע, אתה לא צריך לוותר, להתפשר על המציאות. אתה לא רוצה, זה מה שאני רוצה. למה? כי אתה אלוהים, זה מה שאתה רוצה. לא, אני מדבר על התהליך שלפני. לפני זה סבל ובלבולי מוח. אין לפני, זה בסוף. תהיה אמיתית, תגיע לזה. לא, חבל, לפני, מה זה לפני? מה יש לפני? לפני זה עבודה בעיניים, עד שנמאס לך, אתה אומר לעצמך את האמת ואתה מגיע לזה, זהו, אין לפני, עזוב, כל לפני, זה נשמע, מה זה משנה, זה הכל שטויות, או שאתה רוצה את האמת ואתה מבין אותה, או שאתה סובל, זהו, אין פה משחק. אתה בסדר, אתה חי, אני אומר את דברים כאווה איתם, פשוט חבל לבלבל את המוח. סדר, סדר, אני מסביר את דברים כאווה איתם. עכשיו, אז רבי נחמן אומר, מקבלים את הכבוד והשרה בעל כורחם, וזה בחינת עטרת צבי לשאר המון למי שמשים עצמו כשיריים. אם תצליח לחוות שאתה כלום, אז תקבל את הכבוד של המלך. אז תהפוך להיות המלך. עכשיו, אתה תדפדף שנייה אחת לתורה ו' ותקרא שם את ההתחלה. רגע נמשיך פה, אבל תקרא בתורה ו' פסקה. את ההתחלה שלה. ויאמר. כן, כי צריך... כי צריך כל אדם למעט בכבודו עצמו ולהרבות בכבוד המקום, כי מי שעודף אחר הכבוד אינו זוכה לכבוד האלוקים, אלא לכבוד של מלכים, שנאמר בו, כבוד מלכים חקור דבר, והכל חוקרים אחריו ושואלים, מי הוא זה ואיזה הוא, שחולקים לו כבוד הזה. וחולקים עליו שאומרים שאינו ראוי לכבוד הזה. אבל? אבל... מי שבורח מן הכבוד, שממעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוהים, ואז אין בני אדם חוקרים את כבודו, אם הוא ראוי, אם לאו, ועליו נאמר, כבוד אלוהים מסתר דבר, כי אסור לחקור על הכבוד הזה. תקרא את הפסקה הראשונה של האות ב', ואי אפשר. ואי אפשר לזכות לכבוד הזה, אלא על ידי תשובה. ועיקר התשובה, כשישמע בזיונו, ידום וישתוק, גילית כבוד. זהו, זהו. כן, תשובה, איזו מזונות גם לשתוק. שתיקה זה דבר. לא, אני אדלג עוד פסקה אחת, כי... היינו, כי קודם התשובה עדיין אין לו הוויה. כאילו עדיין לא נתהווה בעולם, כי טוב לו שלא נברא משנברא. וכשבא לתאר עצמו, אז הוא מבחינת דהיה, שיהיה לו הוויה בעולם, היינו, אנא זמין למעבה. מה רבי נחמן מסביר? וכו' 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 וכו'. ואז בסוף, בן אדם הופך להיות חיריק, אז שהוא הופך להיות חיריק, אז הוא נעלם, אז הוא נעלם, אז הוא מקבל את הכל. אז אחרי, זה הכוונה שאתה הופך להיות הכי קטן. כאילו הכי קטן, הכי מושפל, הכי חסר יכולת, הכי... נקודה בקושי. כן, כאילו גם חיריק זה גדול. כאילו, איך נגדיר לנו? הוא חיריק, אבל הכוונה הכי קטן. עכשיו, מה הכוונה? רבי נחמן אומר, בן אדם צריך למעט בכבוד עצמו ולעבוד בכבוד המקום. תפסיק לחשוב מה אתה רוצה, תתחיל לחשוב מה המציאות רוצה. אז
כי תפסיק לקחת את זה פרסונלי, אני רוצה, אני רוצה, מה אתה רוצה, מה המציאות רוצה? אם עכשיו נגיד קורא לך דבר רע, אז המציאות רוצה שיהיה לך רע, מה אתה כל כך, לא, אני לא רוצה, מה, מי אתה בכלל, מה אתה רוצה, רוצה, אוקיי? אז תמעט בכבוד עצמך ותרבה בכבוד המקום. אתה נמצא בתוך מקום, המלך רוצה ככה, מי אתה שתגיד לו מה לעשות? לא, אני לא רוצה, אני לא רוצה, מה אתה, מה אתה כל כך רע לך במקום, אוקיי? למה? אנחנו נסביר מה הפסיכולוגיה של הדבר. כי מי שרודף אחרי הכבוד, הוא לא זוכה לכבוד אלוהים. רבי נחמן אומר, יש שני סוגים של כבוד. יש כבוד של מלכים, ויש כבוד של אלוהים. מה הכוונה כבוד של מלכים? מלך, כולם מכבדים אותו, אבל מאחורי הגב מדברים עליו. לא רוצים וכו' וכו'. לפעמים, ובני אדם חוקרים, אומרים, רגע, למה מגיע לו כבוד?